שלום. הגעתם ללוח הדרושים ג'וב סיטי. לשירות לקוחות אנא הקישו 1 או 2. למחלקת מחירות 3. להנהלת חשבונות הקישו 4. לחזרה לתפריט הקודם הקישו כוכבית. מתנת קפה הלל. מים הם מקור החיים. למים אין תחליף, וזה מה שהופך אותם למשאב יקר כל כך וייחודי. הכמיהה למים מובנית במסורות כל העמים וכל הדתות, ובאה לידי ביטוי בשירה ובתפילות האדם המביעות כמיהה לגשם ולמים.